ואם לא תשיג ידו לשתי תורים, או לשני בני יונה, והביא את קורבנו אשר חטא עשירית רעפה סולת לחטאת, וישים עליה שמן, ולא ייתן עליה לבונה, כי חטאת היא, והביאה אל הכהן, וקמץ הכהן ממנה מלוא קומצו את אזכרתה, והקטיר המזבח על אישי אדוני חטאת היא, וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא מאחד מאלה, ונסלח לו, ויטע לכהן כמנחה, וידבר אדוני משה לאמור, נפש כי תמעול מעל וחטאה בשגגה מקודשי אדוני, והביא את אשמו לאדוני איל תמים מן הצאן, בערכך כסף שקלים בשקל הקודש לאשרה, ואת אשר חטא מן הקודש ישלם, ואת חמישיתו יוסף עליו, ונתן אותו לכהן, והכהן יכפר עליו, באל אשם נסלח לו, מנפש כי תחטא ועשתה אחת מכל מצוות אדוני אשר לא תעשנה, ולא ידע בהשם ונשא עוונו. והביא איל תמים מן הצומר ככלה אשם אל הכהן, וכיפר עליו הכהן על שגגתו אשר שגג והוא לא ידע, ונסלח לו אשם הוא אשם לאדוני. וידבר אדוני משה לאמור, נפש כי תחטא ומעלה מעל באדוני, וכיחש באמתו בפיקדון, או בתשומת יד או וגזל, או עשק את עמיתו, או מצא ודע וכיחש בה, נשבע על שקר על אחת, מכל אשר יעשה האדם לחטוא בהנה, והיה כי יחטא בהשם, והשיב את הגזל אשר גזל, או את העושק אשר עשק, או את הפיקדון אשר הופקד איתו, או את האבדה אשר מצא, או מכל אשר יישבע עליו לשקר, ושילם אותו בראשו, וחמישיתה יוסף עליו, לאשר הוא לא יתננו ביום אשמתו, ואת אשמתו יביא לאדוני איל תמים מן הצומר ככלה אשם אל הכהן, וכיפר עליו הכהן לפני אדוני, ונסלח לו על אחת מכל אשר יעשה לאשמה.